אבא של מורנו מרן, שר התיר, רב חיים קניאבסקי. רבותיי, רב חיים קניאבסקי, כל התורה על כף היד שלו. הרב זירבשטיין סיפר, זה נשמע סיפור רזוי, אבל הרב זירבשטיין סיפר, מחילה רק אני תדלק. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אוי, שר כוח. זה בדיוק המינון, חבר'ה. בדיוק. הרב זירבשטיין סיפר, עבודה, הרב זירבשטיין מספר, הוא נאמן עליי, כן? זה לא, אתה יודע, זה אחד, אתה יודע, חזר בתשובה לפני שבועיים וחלם שהוא המשיח, כן? זה לא אחד כזה, כן? הוא אומר, ניגשתי לרב חיים קניאבסקי, והוא הגיש לי משקה, שאה לחיים. אמרתי לו, ווס, הוא אומר לי, טוס, שתינו. מה, מה? אז הוא אומר לו, איזה בזה. אומר לו, סיימתי ברוכס. אומר לו, אבל הרבה סיים, מה זה ברוכס? הרבה באמצע השס. הרי הוא לומד מפסח עד פסח, כן? הרבה באמצע השס. אומר לו, לא, יש שס שאני לומד שאני ער, ויש שס שאני לומד בחלום הלילה. והיום היום התחלתי עוד פעם את השס, ואני כל חלום כמעט מסיים את המסכת, היום בלילה סיימתי את כל ברוכס. אני הייתי בהלם מהסיפור הזה, שאלתי, אני יש לי יהודי אחד שהוא בתוך הבית של רב חיים קניאבסקי, הוא אומר לו, זה ידוע פה. אומר רב חיים, גם בשנה צהריים, שומעים אותו, סיימתי מסר שני, סיימתי שביעית, עוד מסרתות קשות, שאנחנו ערים, לא קולטים אותם, כן? הוא בחלום, אתה יודע, אנחנו עם עיניים של בז, לא מצליחים להוציא את זה. מספר הנכד שלו, פרשת וישלח, תשפ"א, חבר, עכשיו תרי, תרי. פרשת וישלח, תשפ"א. אומר רב חיים, הלך ראשון ב-11 בלילה, קם ב-12. קם, אומר, אי אפשר לישון, זה ביטול תרא. אומר לו, מה ביטול תרא? ישנת רק שעה? שאל בחור ישיבה, לישון שעה זה ביטול תרא. זה רק ההכנה לשינה, אתה יודע, רק ההכנה. כן, רובם צדיקים, 99% לומדים, אבל איך אמר לי זה משגיח? יש כאלה לומדים בישיבה ויש כאלה מאושפזים בישיבה, אתה יודע, כן? סדר א' הוא ישן בעיון, סדר ב' הוא ישן בבקיאות, אתה יודע, סדר ג' עושה הכנה לכרית, ראש ישיבת פריד, חברותא של המנח, חבל הזמן, אתה יודע. מתוק מדבש, זה השעה, מה זה, שעה רק מכינים את הפיג'מה של הבן ישחי, כפכפים של רב כדורי, כובע של טוב טוב הגמד, זה לוקח זמן. רב חיים אחרי שעה קם, זה ביטול תרא. אמר לו כבוד רב, מה ביטול תרא, על מה אתה מדבר? הוא אומר לו, כל לילה אני מצליח ללמוד בחלום, היום אני גם בחלום לא מצליח ללמוד, יאללה, צ'יץ' די, בחלום הבן אדם הזה לומד, זה דבר שמולד, מה אפשר, הוא כל כך חי את זה, שכבר בחלום הוא לומד, כן, אלה שמוסרים שיעורים יודעים, זה לא בטורה, מי שמוסר שיעורים, אז זה קורה, בפרט שיעורים בהלכה, ובפרט שאתה מוסר את זה לאברכים, שאברכים מונחים בחומר, נכון הרב? שאברכים מונחים בחומר, אין פינות, אתה יודע, שאתה בציבור שלא בחומר, אחד שואל אותך שאלה, אתה אומר לו, פשיט, זה שאלה חזקה, שזה שח וטז וקצייס ונטיבס, ואז מביא לו איזה 800 שמות, הוא אומר לו, הבנת? אמר לו, כן, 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 כן. הרב, אני מלמד אתכם את השיטות, הרב, כן? אבל שאתה מול אברכים, בסוגיה, אתה צריך להביא מהלכים יפים. אז קורה, שפעמים אדם ככה צריך למסור שיעור בסדר ב' בכולל, או בשבת בצהריים ויש אברכים תותחים שמונחים בחומר, הוא מכין שיעור טוב, צהריים, הוא חושב על זה, קורא לכולנו. רבותיי, אבל זה נכנס לחלום, מתחיל להרביץ שטייגן, בחלום, יש לו אש, בחלום. לא יכול להירדם, זה ביטול תורה, רבותיי, זה פילי פלאים, קודש קודשים, אתם יודעים.